נועה קירל ואשלי וקסמן בקשי הן שתיים מהכוכבות הכי גדולות כרגע, כל אחת בתחום שלה. נועה היא אחת הזמרות המצליחות בארץ. הקליפים שלה ביוטיוב צברו מיליוני צפיות, והיא בעצמה כבר הצליחה לשדרג את הסטטוס לשחקנית, ומופיעה בסדרות טלוויזיה וסרטים. זה לא אישי, נו. ברור, תחשוב על הקהל שלה. אשלי לעומת זאת כמעט לא מזגזגת, לפחות בינתיים, ושומרת על מעמדה כגורו את האיפור של בנות הנוער בישראל. משהו שגם בארץ נהדרת לא פספסו. אוי, אני אשלי בקשדקשי מחיה על הקרצה, אני... עכשיו הן משתפות פעולה במסגרת קמפיין חדש של מותג האיפור מייבלין ניו יורק. נועה קירל אצלי בערוץ, סוף סוף! בסרטון שצולם לכבוד הקמפיין, אשלי מדגימה כמה שטנצים חדשים על נועה, ולהפך. תפחי אותי אלייך, ואני אהפוך אותך אליי. מגניב. את כאילו עדינה מדי. כן? כן, כן. כאילו, תרביצי לי. תעמיסי, חמודה. אין דבר כזה שנועה קירל לא תדע לה להתאפר. ואם את עושה טעות, אומייגאד, הלך עלייך. לא נלחצתי בכלל עכשיו. יש מצב שנועה יותר נהנית לשיר מאשר לשבת בשקט בזמן האיפור. אומייגאד, הוא פשוט מושלם עלייך ברבות. אשלי וקסמן בקשי אוהבת פודרה. היה לך משהו כזה עלייך? בחיים. נתתר לך פה, ופה, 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 ופה. בצוות הפרסום של הקמפיין הבינו שכדי לייצר בז צריך קצת יותר מעוד סרטון איפור, וביקשו משתי הכוכבות להתחלף בתפקידים. זה מה שיצא. את הבאת בשבילי איזה בגד כאילו נועה קירל כזה? נתיר. די-ג'י שים אותי ברמקולים! היי גייז! בואו נדע את זה בשלב. עכשיו אני מבינה למה נועה קירל תמיד בתמונות שלה היא כזה... Bitch, I own this place. עכשיו אני אכנסים לכם את המקסו פלוגוס ארץ, שזה ממש מהמם, שזה נותן קונטור, וזה עושה ממש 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 יפה בפנים, ואני ממש מוניתה בך. איך אומרים? העיקר הכוונה. אני הכי כאילו...